דרך הנפש, החיבור לאמת הפנימית שלכם. איתי, גולן לוי, בכל יום ראשון, בשעה 4 אחר הצהריים, ברדיו החיים הטובים. שלום לכל המאזינים, כאן גולן לוי, ואנחנו בתוכנית דרך הנפש ברדיו החיים הטובים, כמו בכל יום ראשון, בשעה 4. שמח שחזרתם אלינו. ביום יום אני רוצה לספר לכם שבמקצועי אני מטפל באנשים עם מגבלות וחייבים אורתופדיים. הטיפולים שלי מתקיימים בקליניקה שלי במרכז פזית קינן ברמת גן. חברים, היום יש לנו אורח מיוחד. האורח שלנו הוא מיכאל אסדו, מאסטר רוחני הילר ומורה רוח בארץ ובעולם כבר מעל 35 שנה. מיכאל, שלום, מה שלומך? היי. תתקרב רק טיפה למיקרופון שאנחנו נשמע אותך ידידי. מצוין. מיכאל, אז בוא תספר לנו קצת על המאזינים, על השליחות שלך בעולם הזה ועל הריפוי שאתה מעניק לאנשים רבים. ככה, זה מתחיל בזה שיש לי את הזכות, וכנראה הזכות הזאת מלשון הזדקחות, היא לא נקנית ביום אחד, להיות הדורמן של מי שרוצה להיכנס לעולם הזה. כי אנחנו באמת עשויים מאור וכלי, מנשמה וגוף. אבל הנשמה, אם היא לא בגוף, היא לא נחשבת נשמה. והגוף, אם אין בו נשמה, הוא לא נחשב גוף, הוא רק חיבור של קריסטליזציות וחורים שחורים וכל מיני סתימות. לכן אני בא וקודם כל מתקן את העבר, משנה את העבר, את הפציעה בעבר, לכן אנחנו עם העברי, זהות בעבר. אוקיי. ואז אפילו הצבע של העיניים משתנה, ואז מתחיל הנחת רוח, הנחיתה של הרוח. ואז אני בודק את האדם מבפנים ומבחוץ, איפה אנחנו צריכים לעשות לו אינסטלציה, צדיק זה צפון הדרומה, ימה וקדמה, אינסטלציה לכל הכיוונים. מאיפה הידע הזה? אני קוטע אותך כדי להבין קצת, כי אני בטוח שמאזינים לא כולם יודעים בעת פה. הידע הזה, קודם כל, כמו שאני מלמד אלפים, אני לא באמת מלמד אחרים, אם זה מדבר אליהם זה קיים בתוכם, זאת אומרת זה קיים בתוכי. מגיל 3 אני הייתי אוסף את השכונה, ככה לחצי גורן ומספר להם קצת על החיים ואיך אנחנו היוצרים ואיך אנחנו באמת לא מושפעים מאחרים ולא משפיעים על אחרים אלא רק מה שמקרינים זה מה שמקבלים. לא קיבלו את התחושה כאילו באמת, מי זה הילד הזה? אז באמת היה כזה, לא, תמיד ידעו לשמוח ולכבד, אבל היה קשה ליישם את מה שאני מלמד, כי תמיד היה, כשאני מדבר על לפני 50 שנה, זה לא כמו היום כל בית שני מתקשר ויהו ושם וכאלה. היום אנחנו נמצאים בזמן מאוד מיוחד, תכף אנחנו ניגע בזה. אבל אז באמת אני הייתי איזה מין חלוץ כזה, שכבר בגיל 20 הייתי ממש מרפא אנשים וסדנאות וכל מיני דברים מאוד גדולים. היום כמובן זה השתנה והתפתח מיום ליום, והיום באמת אני יודע באמת באמת לגעת במקור של כל דבר, בפציעה ולשנות את העבר ולדעת איפה לגעת, גם ברוח וגם בגוף וגם בנפש. מה הכוונה לשנות את העבר? כי זה נשמע את יודע מאוד גדול. העבר, כן, אנחנו חיים את העבר. אוקיי. בעברית לשנות זה לשנות. כל יום אנחנו יוצרים שוב את אותה מציאות כדי לנסות לשנות אותה. ולא לשנות את המציאות החיצונית, כי אנחנו לא יכולים לשנות שום מציאות בחוץ, אנחנו יכולים רק לשנות את ההסתכלות שלנו על אותה מציאות. לכן עול ועוול, וזו אותה מילה, והמילה עולם זה עול מם, 40 סוגי קובץ שאנחנו בוחרים. אז אנחנו יוצרים שוב ושוב את העבר עד שנסתכל עליו אחרת. ואף אחד לא יכול לעשות את זה במקומנו. אוקיי. זה רק אנחנו. לכן אף אחד לא יוצר לנו את המציאות שלנו, וגם אף אחד לא יכול לשנות אותה אצלנו. אמרת לי שזה מגיל 3 יש לך את זה. כן. קודם כל, איך אתה זוכר מה היה לך בגיל 3? דבר שני, רגע, שאלה נוספת בנושא הזה. שאלה, לשאול זה לעלות מהשאול, תעלי. אוקיי, אז השאלה הנוספת שלי, מעבר לזה שמאיפה אתה זוכר מה היה לך בגיל 3, איך קיבלת את זה בדיוק? תסביר לי. עד גיל 3 באמת זה פרי-ממורי, זאת אומרת, זה גיל שלא זוכרים, מגיל 3 באמת מתחילים קצת לזכור. כל מה שאני זוכר זה, אז לא ידעתי על השליחות הגדולה שיש לי להיות הדורמן למי שרוצה להיכנס לעולם הזה, אבל כל מה שאני זוכר זה את הרצון שלי לספר מה קורה, למה, תמיד לתת תשובות כאלה מיוחדות וחכמות שעברו דרכי, ותמיד אנשים הסתכלו על הזוויות האלה, וככה באמת הייתי מין איזה מקור קטן לעלייה לרגל, או אנשים תמיד באו אליי והביאו מתנות והביאו דברים, והיו שואלים אותי כבר בגיל יותר מאוחר, אפילו שאלות גדולות, למכור, להתגרש וכאלה, ותמיד ידעתי... לא מלחיץ אותך? לא. זה לא מלחיץ אותך. זה משקל גדול. זה לא, לא. לא. למה? כי לכל אחד מאיתנו יש קונספט, בעברית קוראים לזה תפיסה.
אוקיי. כל המהות שלנו וכל המערכות שלנו תפוסות על התפיסה הזאת. ולכן יש דברים שמדברים אלינו ויש דברים שלא מדברים אלינו. תגיד לי ללחוץ על האייפון, לזה, זה, זה, זה כן מלחיץ אותי. אבל כל מה שקשור לנפש, לאדם, לתובנות של האדם, למה שקיים בתוכנו, לחוקי הבריאה, זה אני גם היום אני יודע, לאחר שאני ככה עברתי המון תהליכים, ואני עושה לאנשים המון תהליכים, שאני עשיתי את זה כבר גלגולים קודמים, רק בצורה אחרת, אבל אנחנו נמצאים בזמן מאוד מיוחד, של שנה שמסיימת 26,000 שנה, של זמן שאנחנו יכולים סוף סוף באמת באמת להשתנות ולשנות, לא לכולנו כמובן, ומי שכן השנה מדגדג לו הרוח, כי אני למשל לפני שנתיים שלוש הפסקתי לטפל אחד על אחד, כי אני מרפא כמה מאות אנשים מרחוק כל יום. אוקיי. הפסקתי לטפל וחזרתי לפני שלושה חודשים בגלל השנה המיוחדת, שהנשמה היא כבר לא אותו מנוע של מכונת מיצים ובלנדר, משהו מאוד מאוד קטן, אלא היא ג'מבו ענק, העני העליון. אוקיי, מה שאתה אומר בעצם שהעולם ממה שאתה יודע קיים 26,000 שנה? כן, ממש. זאת אומרת, אני מבין בעצם, אני בכוונה שואל את זה, כי למשל ביהדות למשל זה שונה לגמרי, אני מבין שזה לא קשור לדת בכלל כל הנושא הזה. אני מאוד יהודי, מאוד יהודי. לא אמרתי שלא. לא, תכף נגיע, רק מאוד יהודי, אבל היהדות היא מלאה, לכן גם בשבילי עברית זה לא שפה, אני מרצה באנגלית ואין לי את העושר הזה. גם בהרצאה הקרובה שאנחנו אנחנו עוד נדבר עליה גם. אבל היהדות באלפי שנים האחרונות מלאת קליפות ופחדים לא, אבל מעבר לזה, למשל ביהדות אומרים שהעולם קיים 5,000 שנים, אתה אומר שזה בעצם הבריאה הזאת, יש כמה בריאות. הבריאה הזאת, אנחנו, יש לנו פעם ראשונה פריבילגיה להיות פה. פעם ראשונה בהיסטוריה להיות גם האור שאנחנו עשויים ממנו וגם הכלי באופן שלם. אף פעם לא הייתה לנו את הזכות ואת הפריבילגיה הזאת. למה? למה? אין למה, כי אין הסבר. נוסחת העושר זה אני היוצר ואני מסכים לא לדעת למה. אי אפשר לאכול מרק עם מזלג. אי אפשר לנתח את הרוח עם השכל. ולכן אחד הדברים הכי גדולים, וזה כבר קורה עכשיו בתת מודע אישי ובתת מודע קולקטיבי, הכל אחרת, אפילו התאים הסרטניים אחרת, יצירת המחלות אחרת, הריפוי הוא במהירות האור, גם יצירת המחלה היא במהירות האור, הכל עכשיו עובד, ואנחנו לומדים שהכל זה רוח, ומי אנחנו, ולמה כולם, למה כולם מסביבנו מראות, למה האישה, השכנים, האנשים שאנחנו יוצרים הם רק מראות שלנו, ולמה אנחנו יוצרים אותם, ואיך אנחנו לא מושפעים מאחרים ולא משפיעים על אחרים. בוא נשאר אותך שאלה חשובה. אני יודע שאתה יצאת ממש עכשיו משבעה, כן, על אבא שלך. כן. אז כמו שאמרתי לך, היום, בבוקר. היום בבוקר. וכמו שאמרתי לך באמת בתחילת התוכנית, עוד לפני שהתחלנו שאני אשתתף בצערך, ואני רוצה לשאול שאלה שמאוד מעניינת אותי. איך זה היה להורים שלך לגדול עם ילד שבעצם הוא שונה, ילד שבעצם יודע קצת יותר אולי מהם אפילו? כן, בדרך כלל רוב הילדים בעברית, תינוק ותיקון זה אותם אותיות, ואם אין תיקון, okay, יש ניתוק שזה אותם אותיות, ואם יש ניתוק, יש קינות שנחרב הבית מהמילה כן לציפור. Okay. זאת אומרת, כל ילד הוא פי שתיים אור מההורה שלו. פעם אני אראה לך איך אנחנו, יש לנו משקפת ואנחנו בוחרים את ההורים כמו שאנחנו בוחרים כל דבר בחיינו, כולל תאונות ומחלות והכל. זה אני מסכים איתך. כשאנחנו, אם אתה הלכת 30 שנה עם סק, נגיד, אז הילד שלך, כדי להגיע לאיזה שיעור מסוים, הילד שלך נולד עם השיעור בלי הסק. ולכן, אבא שלי, כמה שהוא היה נכה באינטליגנציה הרגשית, כמו רובנו הגברים, אנחנו רוב הגברים נכים באינטליגנציה הרגשית שלנו, אבא שלי, כמה זה לא השתנה? זה מתחיל. כי זה, אני שואל, עם כל השינויים האלה זה נראה, זה מתחיל קצת להשתנות, שגברים באמת מתקנים את הנכות באינטליגנציה הרגשית, ומנסים להפסיק לעבוד עם הראש בקשר לרוח. אז אבא שלי באמת, זה מה שבדיוק אמרתי לו בהספד, שהוא תמיד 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 ידע לתת לי להיות גדול והרשה לי להיות גדול. מדהים. והוא לא היה כזה עם אחרים. אמא שלי קצת היה לה פחות, כי היא נולדה עשירה מאוד, ואחר כך העושר נלקח ממנה, ואז תמיד היה לה מין איזה ספק בחיים. אבל אבא שלי באמת ידע להיות גדול, ותמיד אני ידעתי, למשל, כשכבר 10 שנים אני אומר את זה, שביום שאני אצא לעולם, הוא ימות. ובאמת הוא בחר למות, למרות שאני לא משפיע עליו והוא לא משפיע עליי, זה פשוט מצטלב.
רואים את זה גם במפה האסטרולוגית בצורה מאוד חזקה. עכשיו עובר לי אורנוס על השמש, בדרך כלל עובר לך אורנוס על השמש, זה משהו זורק אותך מסהרה לסיביר, משהו כזה, מהפכה גדולה. וידעתי תמיד שבשבוע שיעבור לי אורנוס על השמש, הוא יעזוב. ובעברית שלמות זה של מוות, ואני יודע גם לבדוק לאן הוא מצטרף וכאלה, כי ב-22 שנה האחרונות המוות וההתעברות זה אחרת. אישה יכולה להיות אצלי בטיפול, ואני אומר לה, קומי את בהיריון, היא אומרת, רגע, אבל עוד לא, אפילו עוד לא הייתי, עוד לא עשיתי סקס. קומי, קומי, רק תעשי סקס בשביל הפורמלי, כבר הנשמה התעברה. אותו דבר במוות, היום המוות הוא יומיים לפני שאדם מת, הוא מצטרף למישהו שכבר קיים. אוקיי. כי עד נוח, למשל, בבריאה הזאת היינו שלמים, היינו צמחוניים, פחות צפופים, חיים 1,500 שנה, וחיים עם המשלים שלנו. עוד מעט ניגע בזה, משלים ומשלימה, מה זה? אוקיי, שאלה לי, אני אקטע אותך. תקטע. כי אפשר לדעתי לעשות לך תוכניות שלמות. אה, כן, זה... אבל אני רוצה להספיק הרבה שאלות, כי יש לי הרבה. איך בעצם אנשים באופן כללי מתחברים היום? מי הקהל שלך שמגיע אליך? אתה אומר שאתה מרפא אנשים. כן. מי האנשים שאתה מרפא אותם? כל הסוגים וכל הגילאים בעברית. כל מחלה בעצם? כן, אני החל מתינוקות מסרטן, וגיל בעברית זה שמחה. זאת אומרת, זה לא קשור לגיל, זה קשור לסוג הנשמה. אם האדם יכול להתחבר, יש הרבה אנשים ביום יום, שאני אומר להם שאתם לא יכולים להתחבר, אז אין טעם להגיע אליי. אם האדם יכול להתחבר, זאת אומרת, אני יכול לתקן את הפציעה שלו מהעבר, ויש לו פוטנציאל להוריד את הנשמה לפה, ואמרתי, עכשיו הנשמה זה לא סתם נשמה, אלא אני העליון. מה זאת אומרת להוריד את הנשמה לפה? היא לא אצלנו? היא לא בגוף שלנו? לא, רובנו לא פה. 99% לא פה. הנשמה לא נחשבת נשמה, היא מחוץ לגוף. ואני אסביר לך, והגוף לא נחשב גוף. כי כשיש נשמה בתוך הגוף, כל המערכת שלנו מפנים מהחוצה, ספירלות, שזה דבר גדול, ולכן סרטן ומחלות כרוניות וכאלה לא יכולים להתקיים. כשהנשמה לא פה, אז הכל מהחוץ הפנימה, הכל חורים שחורים, קריסטליזציות, סתימות. ביום שהאור לא יוכל לעבור בכלל דרך הקריסטליזציה, התאים יהפכו לסרטנים. ולכן אני, וזה רק חוזה שלנו עם עצמנו. זה לא תלוי באף גורם, באף אדם. אמרת החוזה שלנו עם עצמנו. בוא נדבר רגע קצת על ההרצאה הקרובה שיש לך. אוקיי, כן. יש לך ביום חמישי, נכון? ב-26 לשני. יש לך בגן הגפן, אני יודע, הרצאה בשעה 8 בתל אביב. כן. ובאמת לשם של ההרצאה קוראים חוזה חדש עם עצמך? כן. מה בדרך כלל זה גם מי שאדם שמגיע אליו, כי גם כשמגיעים אליי, לא מגיעים אליי, הם מגיעים אליהם פעם ראשונה. אבל אדם שמגיע אליו, הוא עושה חוזה חדש עם עצמו. אנחנו נמצאים בשנה מיוחדת, בשנה שזה חדר מיון של הנשמות, בשנה שכל נשמה גדולה בוחרת האם היא יכולה להיות פה או לא להיות פה, האם היא יכולה ליישם את התפיסה שהיא הנציגה שלה או לא, האם היא יכולה סוף סוף להיות נשמה שמאירה, כי נשמה מעל הגוף גבויה, רק בתוך הגוף היא מאירה. אין כזה קייטנה ביופיטר לנשמות שהן יכולות להתקדם, איזה בית ספר כזה, אין. הנשמה צריכה את הגוף ואת הנחת רוח, את הנחיתה בתוך הגוף כדי להאיר את כל הממדים. אוקיי. ואנחנו נמצאים בשנה, רק תן לי לסיים. ממש דקה לפני, כי אני רוצה שנעבור גם לשיר, ואחרי כן, זה אנחנו נמשיך עם זה. אז אנחנו נמצאים בשנה שיש לנו יכולת וזכות, ולפחות לנסות לראות אם אנחנו יכולים להיות פה או לא להיות פה, ולכן אני עושה סדנה גדולה בתל אביב, של מי שרוצה לנסות. לחתום חוזה חדש עם עצמו ולשנות את המחלות, את מה שהוא מקרין, את השמחה, את הבריאה, את הכל, זה הזדמנות גדולה. לכן בעברית יפה זה יוד פה. הותרת אותי ככה, נעלם עכשיו. אוקיי, אז אני רוצה לעבור לשיר הראשון. כל השירים שנבחרו היום זה שירים שתמיד אני נותן למרואיינים שלי בעצם לבחור את השירים, והשיר הראשון שבחרת זה אבא של שלומי שבת. אז אנחנו נאזין, בבקשה. על השלווה ללא מילים,
הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה ביניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, שקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא בין שפתיך. אבא, על הדרכים שכואבת לטפח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. אבא, הבית הישן מזמן איננו, השתננו, ממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר למה שכל אחד חשב שחסר לו. אמר לי לכתוב שיר עליך. חזרנו אליכם, שלום לכם כל המאזינים, כאן גולן לוי בתוכנית דרך הנפש, והיום נמצא איתנו מיכאל אסדו, מאסטר רוחני, אילר ומורה רוח בארץ ובעולם כבר מעל 35 שנה. אנחנו מדברים פה עם מיכאל על כל הנושא הזה של נשמות, ריפוי. מיכאל בעצם עוסק בריפוי אנשים מבעיות הכי קלות לבעיות הכי קשות. כבר מגיל 3 יש לו את זה. ואנחנו, אני רוצה קצת, דיברנו על הנושא של ההרצאה שלך, ואנחנו ניגע בזה ככה בסוף. אני רוצה שנדבר קצת על העניין של מזלות. אוקיי? מה זה, איך, אני שומע אותך שאתה מקשר את הדברים האלה לעניין של מזלות, ואני יודע איפה אבא שלי היום נמצא והגיע וכל הדברים האלה. תסביר קצת איך זה מתחבר. קודם כל בעברית, מזל זה מקום זמן לבחור. זאת אומרת שאין דבר כזה מזל. לאלה שחושבים שיש מזל או אין מזל. אבל מה שאנחנו קוראים מזלות זה הנשמה בוחרת סוג של תיקון, סוג של קונסטלציה, סוג של תדר. לכל מזל יש תדר אחר, ולכן הוא יוצר תיקונים אחרים. הנשמה רוצה להתקדם. אוקיי, מה זה? איזה תדר? למשל, אני מזל קשת. איזה תדר יש למזל קשת? זאת אומרת, אין... סקרנת אותי. קודם כל, אתה לא רק מזל קשת. אוקיי. כשנולדת, השמש שלך הייתה במזל קשת, וכדור הארץ היה בתאומים, לכן למשל אתה גם עובד בשידור, אבל אחד הדברים הכי גדולים, כל הקונסטלציות היו קיימות שנולדת, זה לא נעלם. רק אתה בחרת סוג של ציר, סוג של תדר, לתקן דרכו ולנסות לפתח אותו.
ולכן כל ירח מלא הוא יום של תיקון, כל יום הוא יום של תיקון, כי אנחנו יוצרים את התיקונים. מה אבל... זה תיקון בשבילך? איך אתה רואה את זה? תיקון בשבילי זה כמו שאמרתי, זה משהו שהיה לנו בעבר, אנחנו לשנות זה לשנות, אנחנו יוצרים אותו שוב, כדי לנסות להסתכל עליו אחרת, ולנסות לקדם. זה שאנחנו... מקום שהאור לא זורם בו, זה מקום שאנחנו שם לא, לא פשוטים, אתה כל הזמן מרוכז בתיקונים שלך. אבל שאתה אומר לי, היה בעבר, אנחנו מדברים על העבר של המציאות של היום, של הגלגול הזה, או אנחנו לא, מדברים על לא גלגול? לא, זה לא משנה, אנחנו חיים את הנצח. אם אני אעשה לך היפנוזה, או, אני, או בחלומות שלך, או בכל דבר, אתה חי את הנצח. רק היום, מה היופי? שהיום בגלל השנה המיוחדת שאנחנו נמצאים בה, אם אתה שם מודעות, זאת אומרת, אם אתה בוטח ברוח שלך, אם אתה משתמש מלשון שמש במה שאתה יוצר, ואתה כן משתמש ושם מודעות, ולא את השכל, אלא באמת שם מודעות בזמן החיכוך, בזמן שאתה יוצר את התיקון, אתה מתקן את כל ה-26,000 שנה. וזה דבר גדול. פעם לא הייתה לנו, לא היה לנו הכוח הזה, לא היה לנו הזכות הזאת. כי היום אנחנו, מי שכן, הנשמה שלו נוחתת פה, הוא, זה באמת נקרא הנשמה גדולה. ורובנו, לצערנו, לשמחתנו, אין כזה, כי אחד הדברים הכי חשובים, שאין דבר כזה חיובי ושלילי, זה הטעות הכי גדולה שכל הרוחניקים עושים, כי יש טוב ורע, אין כזה. אנחנו יוצרים את הבעיות שלנו, יוצרים את הקשיים שלנו, רק כדי לנסות להסתכל עליהם אחרת. מה זאת אומרת אנחנו יוצרים? יש דברים שקורים לנו בחיים, לא מבקשנו אותם. מבחינה רוחנית, המילה קורה לא קיים בכלל בלקסיקון. אין קורה. אנחנו הכל יוצרים, כולל מזג האוויר, כולל הממשלה, כולל רעידות אדמה, כולל מלחמות, בתת מודע אישי ובתת מודע קולקטיבי. קשה קצת לסכם. זהו, אז אני מנסה להבין, אני מסכים איתך במקום מסוים. זה קצת קשה להבין שאנחנו יוצרים הכל, כי אתה יכול להגיד, טוב, אני יצרתי את השכן, אני יצרתי את אשתי, אני יצרתי את הילדים, אבל את מזג האוויר אני עוד לא יצרתי. או את המשכורת שלי, למרות שרוח ורווח זה אותה מילה, ולשלם זה להיות לשלם. הכל אנחנו יוצרים בכל הממדים, רק קשה לתפוס. אתה מבין? אבל אתה יודע... למה קשה לתפוס? כי אתה מנסה לאכול מרק עם מזלג. אתה מנסה לתפוס עם השכל. לא, אני מסתכל על מקומות אחרים. למשל, אנחנו לא מייצרים, אני חושב ככה באמונה שלי, אני לא מייצר בן אדם... לחשוב בא מהמילה חשוב. אין בעיה, אבל רגע, חכה עכשיו. באמת, זה מסקרן אותי מאוד מאוד. אני, למשל, אנחנו לא נייצר מקום שלמשל שמישהו ימות לנו. זה קורה. או אנחנו לא נייצר מצב ש... פיגוע קורה. זה קורה. אני מבין שהמילה קורה לא קורה בלקסיקון. אני גם מאמין בזה, זו המילה פשוט שיש לי להשתמש בה. איפה זה מתחבר? אנחנו יוצרים הכל, תבין. אנחנו ישות, מערכת שמנסה להתקדם. דברים שאנחנו יכולים לקדם מבפנים החוצה, ולהעביר דרכנו על הכיפק. אם אנחנו לא מצליחים להעביר דרכנו, אנחנו מזמינים התקפה מבחוץ. אלבון, אונס, רצח, פיגוע, whatever, כל אחד עם התדרים שלו. אתה לא מגיע ביום אחד לפיגוע, אתה יוצר לפני זה כל מיני הזדמנויות להתעורר, אבל אם אתה לא מתעורר, אתה חייב ליצור יותר קשה. אם אתה לא מתעורר, אתה חייב ליצור יותר קשה. היופי הוא לראות בתת מודע, בתהליכים, איך למשל 40 איש בחרו אוטובוס להתפוצץ, או איך למשל, וכל אחד מהם מסיבה אחרת. לכן בעברית, מסיבה זה מם סיבה, לכל דבר יש 40 סיבות, שאתה מגיע למם סיבה, זה מסיבה. לא, זה, אני צוחק. אבל זה עמוק. לא, אני צוחק כי... פעם תרצה, ביום למשל שתהיה מחובה. אנחנו מדברים בשפה דומה. אני מדבר עכשיו באמת במקום של בן אדם ש... קרוב לקטע של הדת, ואנחנו מדברים ממש אותו דבר, וברור לי שגם אתה במקום הזה, רק מנקודה אחרת מסתכל. אני אומר, אנחנו מדברים בשפה דומה, ומשביל זה אני כזה... אני בא לחדד. אתה משאיר אותי כזה נעלם, כי אני כזה... בדיוק, אתה מדבר מחידות שלך, ואני מסתכל במקום שלי, וזה מעניין לראות פתאום שתי נקודות ככה נפגשות ורואות דברים אחרים. הן לא נפגשות לעולם. אנחנו לעולם לא נפגשים עם האחר, אלא אנחנו יכולים סך הכל לפגוש את עצמנו ליד האחר. האחר תמיד הוא מראה בשבילנו, ואחד הדברים הכי גדולים שאנחנו צריכים ללמוד, למשל, הסיבה הראשונית שאנשים יוצרים סרטן או מחלות קשות, אתה יודע למה? ללמוד לשים את עצמם בסדר עדיפות ראשון. ללמוד מגירות, את הסדרי העדיפויות. אין עוד נשמה בעולם, אפילו אם זה שמע לך מוזר, שבאמת נשמות אחרות חשובות לה. שאומרת, מחר בין 2-4 אני אהיה נחמד. נחמד מלשון חומד, ולרצות זה לרצות. אנחנו לא רוצים בשביל האחר, אז ההשלכה גם לא בשביל הילדים שלנו. אני אלמד אותך שאין בעיה, המעשה לא נחשב, אלא אינטנשן, הכוונה, ואין כוונה טובה או רעה. אתה יכול לתפור את החורים באוזון, להציל את הדולפינים, לעמוד כל היום ולהכיל את הקרישים, מה שאתה רוצה. רק אתה, האינטנשן, הכוונה,
צריכה להיות שאתה עושה את זה בשבילך. אם אתה עושה את זה בשביל אחרים, זה הכי גרוע. אני למשל הילר, ואני בעצם התפקיד שלי זה להתרפא, זכות מלשון הזדקחות, להתרפא ליד החולה. אם אני רוצה בשבילו, זה הכי גרוע. אפילו המבה, שהיא חטאית, אם אתה בא אליה מלמעלה, קוראים לזה כפייה, זה לא סתם כפייה וכיפה וכפייה, זה אותה מילה. אני רוצה, אני חייב ככה... תראה איך אתה... אין, עוד לא עשו לי את זה. להשאיר אותי ככה נעלם זה יפה. תנשום פנימה, בוא נסביר לך מילה על זה. לא, לא, אני חייב להסביר לך מילה על זה. אין לנו הרבה זמן עד לשיר הבא. איך קוראים לדברים שאתה רוצה? שאיפה, נכון? שאיפה זה לנשום פנימה. אוקיי. זאת אומרת, שאתה נושם פנימה, זה כל הדברים שאתה באמת רוצה. תקשיב, אני רוצה, אשתך פה ממש יושבת לידינו, מאזינה, אני רוצה שתעביר רגע את המיקרופון אליה. אני חייב לשאול אותך, אני יודע שזה ספונטני ככה, אבל אני חייב לשאול שאלה קטנה. תביא לה רגע את האוזניות. ממש ככה, שאלה שמסקרנת אותי בטירוף, ים, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, מצוין, אז קודם כל נעים להכיר אותך גם. נעים מאוד. האישה שחיה לצידו ולידו. אותו דבר. שאלה שמסקרנת אותי ככה ממש לפני שאנחנו תכף נעבור לשיר הבא של התוכנית. איך זה לחיות עם מיכאל? את יודעת, זה נראה לי קצת לא קל לחיות עם בן אדם שיודע המון. קודם כל זה כיף שהוא יודע המון, וגם אתה נפגש מזה פעם ראשונה, ואני, אתה יודע, כבר הרבה מהדברים האלה אני יודעת, אבל משום מה, מיכאל לא רק בשבילי, אלא בעצם בשביל הרבה אנשים הוא המזכירה הרוחנית. זאת אומרת, למרות שאנחנו יודעים ושומעים, אנחנו כל הזמן צריכים את התזכורת הזאת, כי יש לנו את הנטיות הטבעיות שלנו, להיות עם השכל, לפחד וכל מיני דברים כאלה, ומיכאל מזכיר בעצם להיות ברוח. אז לי יש מזכירה רוחנית בבית, אבל זה לא אומר שאתה יודע, זה שאני חיה איתו, אז החיים שלי יותר קלים, ואני לא צריכה לעשות את העבודה בעצמי. אני צריכה לשים את המודעות בעצמי. אבל זה לא לחיות כמו... אני אתן לך דוגמה, למשל, הרבה פעמים אנשים שנשואים לפסיכולוג או פסיכולוגית, מרגישים שלפעמים אותו בעל מקצוע מכניס את המקצוע לתוך הבית וסליחה לתוך הזוגיות עצמה. זה לא מרגיש ככה? זה לא מלחיץ לפעמים המקומות האלה? תראה, זה החיים שלי גם. זאת אומרת, זה גם השליחות שלי. השליחות שלי בעולם. זה גם להוציא את הידע שלו ו... אז זה ממש חלק ממני, זה, אני יכולה להגיד לך שאני בייעוד שלי, בקו שלי, ועוד לא גיליתי את הכל, כאילו בקו הזה אני אמצא עוד דברים, אני יודעת שאם אני בייעוד שלי, אז אני גם אעשה עוד דברים שמעניינים אותי בקו הזה. זה לא פשוט כל הזמן להיות במודע, ואני גם לא כל הזמן במודע. יש עליות וירידות לכולנו, גם לי. לפני שהכרת את מיכאל, הכרת את העולם הזה, או שזה משהו שהוא חשף בפנייך? זה משהו שהוא חשף בפניי. זאת אומרת, חיפשתי, אבל לא בכיוונים האלה. באמת חיפשתי את עצמי, אפשר לומר. ובהתחלה שפגשתי את מיכאל, אז קצת הפחיד אותי בן אדם שיכול לדעת עליי דברים. אבל בעצם כי אולי לא פחדתי לגעת בי. ואז אמרתי, פחדתי באמת לראות מי אני. נורא נורא רציתי, אבל פחדתי. אני רוצה ככה, יש לנו ממש חצי דקה לפני שאנחנו עוברים לשיר הבא, אני רוצה שאת תתני לנו ככה סקירה זריזה של מה שהולך להיות בהרצאה הקרובה בשבוע ביום חמישי, נכון אמרנו? ב-26 לשני. בואי ספרי לנו ככה, כי את אחראית על כל הנושא בעצם, הוא כמו שהוא אמר, הוא הדורמן. כן. אז ממש בגדול, מה הולך להיות? קודם כל, אני אחראית רק על הנייר, אבל בעצם מי שיהיה בהרצאה זה מיכאל, נכון. ולא משנה מה אני אגיד או מה אנשים יחשבו שיהיה, כל הרצאה של מיכאל היא פשוט מדהימה, גם אם זה משהו, מישהו שמע חלק מזה לפני כן או אחרי כן. אבל ביום יום חמישי אנחנו עושים הרצאה, וזו פעם ראשונה שמיכאל בא לתל אביב, ואני יודעת שהרבה אנשים כתבו לי וביקשו שהוא ירצה בתל אביב, וקראנו לזה חוזה חדש עם עצמך, כי זה שינוי, לבוא ולעשות שינוי ולבחור להיות עם עצמך ולהתחבר לעצמך, ומיכאל גם כן יסביר מה זה לשים מודעות, מה זה לשנות חוזה, לשנות הסתכלות בכלל ובכל מיני נושאים בחיים, בכסף, במערכות יחסים, איך אפשר עכשיו להרשות איזה ריגוש ודלק פנימי חדש לשמחה ולחיים חדשים, וגם כן תהליך וכיוונון שהוא יעשה. אפשר עדיין לרכוש כרטיסים?
כן, אפשר באתר של מיכאל, פשוט לכתוב בגוגל מיכאל אסדו. אוקיי. אסדו, אז זה אלף סמך דלת וב. אוקיי. וזהו, כל הפרטים שם, הרשמה. מצוין, מצוין. אוקיי, אז אני רוצה שאנחנו נעבור לשיר הבא, ואנחנו כמובן חוזרים אליך אחרי זה, מיכאל. אנחנו עוברים לשיר מכל האהבות של הפרויקט של עידן רייכל. בבקשה. חזרנו אליכם, שלום לכם מאזינים, אני שמח שחזרתם אלינו, כאן גולן לוי בתוכנית דרך הנפש, כמו שאנחנו נפגשים כל יום ראשון בשעה 4, והיום נמצא איתנו מיכאל אסדו, מאסטר רוחני, הילר ומורה רוח בארץ ובעולם. חזרנו אליך מיכאל. אהלן. שתבינו חברים, אנחנו בהפסקה בזמן השיר, במקום להאזין לשיר כמו שבדרך כלל אני נוהג לעשות, אנחנו בתוך שיחה ככה נכנסים עדיין, קשה לעצור את השטף של השיחה כאשר יש בן אדם שכל כך מעניין לשמוע אותו. מיכאל, בוא, אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד מעניינת. מה זה נשמה מבחינתך? איך אתה רואה את הדברים? מה זה נשמה? אנחנו עשויים מאור בצפיפויות שונות. הגוף למשל הוא לא גוף, הוא חיבור של, הוא תוצאה של מצב הרוח, גם בעברית אומרים מצב הרוח, הוא תוצאה של מצב הרוח והאורך רוח, והוא תוצאה של בעצם שאומרת לנו את מצב הנשמה, את מצב האור, את מצב
אנחנו עשויים מנשמה וגוף, מאור וכלי. אבל האור לא נחשב אור אלא כשהוא בגוף, הגוף לא נחשב גוף אלא עם האור בתוכו. איך אתה תוריד את זה לרמת הפשט? לרמת הפשט זה, כן. זה אומר שאני חי חי או חי מת. אוקיי. הגיהנום וגן עדן זה פה. או החיים עוברים דרכי או החיים עוברים לידי. כשאני עושה את הנחת רוח ומתקן את הנשמה והיא מתחילה לנחות בגוף, כי רק אז היא מתחילה להעיר ורק אז הגוף מתחיל לשנות את הספירלות, את הצפיפויות, את המחלות, את הכל, ולכן הנשמה זה אור שכל הזמן קיים, רק כל פעם יש לו איזה צורך אחר להתגלגל. בגלגולים האלה, בבריאה הזאת, הנשמה צריכה להיכנס לגוף כדי להעיר. אוקיי, שאלה לי אליך בכל הנושא הזה, אנחנו דיברנו באמת על נשמות, ודיברנו על זה שיש שנה מיוחדת, השנה המון המון דברים. הכי הכי מיוחדת, הכי. בעברית להתעורר או להתעבר, רושמים אותו דבר, כי אנחנו נמצאים באו באמת מרשים לנשמה הגדולה, לעני העליון שהיה יורד פעם, רק ביום כיפור, ביום אחד, פעם בשנה, והיום הוא כל הזמן רוצה להיות פה, או הנשמה נוחתת או לא. ולא כולם יכולים להכיל את זה. איך שאתה רואה את הדברים, איך שאתה מכיר את זה, מבחינתך יש בורא לעולם, יוצר כלשהו, או שזה כולנו יוצרים של עצמנו? לא, לא. היה נחמד, בגלל שהאני העליון היה למעלה, לחפש את האלוהים בחוץ, והאלוהים מהר מאוד הפך ממעניש באלף למעניש בעין, כל השבעים ממדים, זה ממש חוזה ישן לחשוב שיש אלוהים חיצוני שמעני, שבודק אם אני מכניס את היד לכיס, שבודק מה עשיתי, שמבטיח את הארץ גם ליהודים וגם לערבים, שמת להריח איזה כבשה, אם לא מעלים לו איזה כבשה עכשיו הוא מריח אותה אז הוא לא מתקיים. נגמר הבדיחות הקוסמיות, אנחנו נמצאים בזמן שאנחנו מבינים ממש מאוד מאוד גדול מי אנחנו, מה אנחנו, איך אנחנו עשויים, איך המערכת עובדת, ואני בשבילי כל זה לא רק תיאוריות ברדיו, זה יום יום בחיים, כך אני מרפא ועושה את זה טוב ויודע לגעת בדיוק בפציעה כדי לשנות את כל המערכת שלנו. אני איבדתי אותך קצת, אני מודה שאיבדתי, לא הצלחתי להבין בסופו של דבר, אנחנו היוצרים של עצמנו? כן, אנחנו יוצרים הכל. אנחנו יוצרים, לא מתוך טוב או רע, אין שלילי וחיובי, okay. אלא מתוך צורך לקדם את המערכת. אנחנו שוב ושוב יוצרים את אותם קטעים, ולכן הבן אדם מרגיש כל הזמן שכל הזמן הוא כאילו קורה לו בחיים, למרות שאין מילה קורה, אותו דבר. הוא כל הזמן לא משנה איפה הוא ילך, לאיזה ארץ, וזה בערך אותו מעגל, רק כל הזמן קצת זה משתנה, יותר קשה, יותר צרות בעברית זה צרות. Okay. זאת אומרת, זה עניין ש... ולכן אנחנו יוצרים הכל מתוך רצון להתקדם, כולל מוות, שאלת מקודם על מוות, כולל מוות, לא אנחנו יכולים להרוג מישהו, אלא אנחנו יוצרים מצידנו את המוות, מהצד שלנו, כדי לנסות להתעורר, כמו למשל בשבוע הזה, שאבא שלי נפטר, אז זה למשל השבוע הכי מרגש בשבילי, מבחינת היכולת לצאת לעולם. מה זאת אומרת? זה אומר שאני מהצד שלי, בספירלה שלי, בחיים שלי, בהתנהלות שלי, במי שאני והמודעות שלי והתהליך שלי, והוא יש את התהליך שלו, של איך הוא החליט לעזוב ולהצטרף וכל מיני כאלה. לי יש את התהליך שלי, וכמו שאני רואה וכמו שאני מרגיש וכמו שאני בודק וכמו שאני יודע, זה הזמן הכי גדול שלי סוף סוף להתעצם. בעברית להתעצם ועוצמה ועצמאי, זה בא במילה עצם. זאת אומרת, להיכנס פנימה לתוך העצם שלנו ולתת לאור להעיר עד הסוף, וסוף סוף אני מסכים להיות אני, וזה חלק מההרצאה ביום חמישי ממש, כי אני מרגיש, למרות שאני כל חיי עושה את העבודה הזאת, והדורמן ומרפא ומציל וכל הסיפורים והאגדות, יש המון, מיליונים של כאלה, שפעם ראשונה אני עד הסוף ב-101%. איך זה מתבטא? לא יודע. אוקיי. בשמחה, ביכולת להתעצם, ביכולת להיות אני, ביכולת להרגיש שאני מרשה לאור, ביכולת שלא לפחד מהפחד של להיות אני עד הסוף, של, אתה מבין, כי אנחנו בדרך כלל פוחדים מהפחד, ויר, זה גם אלוהים רואה וגם אלוהים פוחד. זאת אומרת, כן, זה המילים עכשיו לא הצלחתי להבין. לאט לאט. לא, כי לפני כן אמרנו שאין יוצר, ועכשיו אני אעשה לחבר את זה. אבל אני ניסיתי לתת פה דוגמה למילה. אוקיי, הבנתי. ויר, למשל, ויר, המילים שפותחות את התנך. הבנתי. ויר, זה גם רואה וגם פוחד.
ולכן אני מלמד לא לפחד מהפחד, איך להשתמש בפחד, איך לתקן אותו בתוכנו. אני מרגיש שאני עכשיו מוכן לתקן את הפחד שבי, באמת באמת להוביל את מה שאני יודע, מאמין בו, עובר דרכי, ולהיות ממש הדורמן לכל מי שרוצה להיכנס, אני אשמח למכור לו כרטיס. אוקיי, אז לפני שאני עובר אתך עוד מעט לעוד שאלות, אני רוצה לעבור לפינה השבועית שבה אני תמיד נותן טיפים מהתחום שלי. אתה יודע איך קוראים לי טיפ בעברית? איך? תשר. נכון. תף שין רש, מהסוף להתחלה. תף שין רש, לכן זה תשרה, תף שין רש יוד, זה יום כיפור. חברים, אמרתי לכם, הוא משאיר אותי נעלם היום. רגע, עכשיו אתה לא גוזל לי, רגע. עברית זה... רגע, עכשיו זמני. דקה. מסכנים, אם מגיע להם גם לקבל את הטיפ ממני. אז ככה, את התשר. אוקיי, אז מאזינים יקרים, אתם יודעים, בכל שבוע אני אתן לכם מהתחום שלי איזה טיפ נחמד, והפעם את האמת אני אתן לכם את הטיפ הכי הכי פשוט, לטיפול בכאבים, להזרמה, בכלל להרגיש טוב עם הגוף שלנו, זה פשוט לבוא, ללכת לעשות עיסוי, להזרים קצת את הדם, לשחרר את השרירים, להפיק את הכאבים שלכם, ובכלל למנוע כאבים עתידיים, זה מאוד מאוד מצוין בעיקר בימים קרים כאלו שהגוף שלנו מתכווץ ופשוט מרגיש, אנחנו מרגישים חוסר נעימות עם עצמנו הרבה פעמים. אני בטוח שלך יש מה לומר בנושא הזה שחוסר נעימות עם הגוף. תן לנו איזה משהו ככה בנושא הזה. אנחנו חיים על עיקרון התענוג. הכל אנחנו שופטים, היה לנו כיף או לא היה לנו כיף. הכי כיף לנו שהאור עובר בתוך הכלי. וכל כאב או מחלה או קושי מסמל שהאור לא עבר מספיק בתוך הכלי. אמרנו צדיק זה צפון הדרומה, ימה וקדמה, זה אינסטלציה. זה הסיבה שאנחנו מיניים, אוהבים ליטוף, אוהבים מגע. אין ספק שמסאז' או איסור, איך שקראת לו, עובד על העניין. העיקר הכי חשוב לא לנסות לרצות להתפטר מהכאב, אלא להשתמש בו. כשאתה רוצה להתפטר מהכאב, אתה בעצם אומר למערכת, אני יוצר עכשיו כאב יותר גדול, כי לא התעוררתי בזה, לא התעוררתי מהכאב הזה. למשל, אם אדם מסכים, אני למשל, כשאבא שלי נפטר, הסכמתי לחוש את הכאב, זה לא קשור לכאב באמת, אבל בגלל שהסכמתי לחוש את הכאב, לא כעסתי על עצמי, כי כל הכעסים בעולם כעסים עצמיים, לא כעסתי על המוות, לא כעסתי על הפחד, ואם אדם מסכים לחוש את הכאב, אז הכאב עוזב. שאלה לי אליך, שזה נראה לי אפילו מסכן את המאזינים. אתה מרפא הרבה אנשים. אני מתרפא ליד, כן. אתה מתרפא. אתה חולה גם? קורה לך מקרים שאתה נהיה חולה? כן. אוקיי. מדי פעם, לא ממש. איך אתה מרפא את עצמך באמת באותו רגע? אתה ממשיך לטפל כדי להתרפא? קודם כל אני אדם שיש לי עוזרים ועוזרות בעולם שמטפלים בי בשיטות שלי או בשיטות אחרות. אני גם מקבל דיקור וגם מקבל הילינג וגם מקבל כאלה וגם משחק טניס כל יום. ואני גם אדם שעובד לחברות ויטמינים בעולם ויודע לבדוק מה אנרגטי, מה לא. כיוון שאני אדם שיודע, כי אם אין בתוסף או בויטמין אנרגיה, אז זה רק עושה פיפי יקר, זה לא מעביר כלום לגוף, הגוף לא דולה אנרגיה, ולכן למשל בשנתיים האחרונות אני גיליתי את המורינגה, כי שמה כן היא מור יאנג. בוא ספר לנו קצת על המורינגה. המורינגה ידועה אלפי שנים, כדבר שמאוד מרפא, ממש ממש פעם קברו איתו אפילו מלאכים וכאלה. כל הספרות מלאה וכל באפריקה מרפאים עם זה עמים שלמים ושמים את הזרעים במים וכל מיני כאלה, אבל אני גיליתי את המורינגה הכי אנרגטית בעולם, כי אני יודע לבדוק, וגם אני יודע לבדוק מינון נכון, ואז אפשר לבדוק את זה קינסיולוגית, מה לכל אדם מתאים, כמה, למה. ואז אני מצאתי את המורינגה הכי אנרגטית, אותי למשל היא צעירה בעשר שנים, זה מה שהיא עושה לאלפים, אני מאז חזרתי לטניס כל יום שעה, וממש ממש, זה ממש מצעיר, הוריד לי נחירות, הצמיח לי שיער חדש בראש, הראייה השתפרה ללא הכר, דברים מדהימים ממש, אז זה חלק מהריפוי, זה לקחת את ה... כי אני אדם טבעוני, גם כשאני מחבר אדם, הוא הופך לטבעוני, לאט לאט הוא, כי זה עניין של צפיפויות. אנחנו כמו אקורדיון, okay. והרוח שלנו דולה מחילוף חומרים, כי חומר שמתחלף לאוכל, למשל, כל דבר בחיים עובד לפי חילוף חומרים, אפילו האוטו עובד לפי עניקת חיסה וכאלה, גם האוכל, המין והכסף, והרוח דולה מחילוף חומרים. הרוח החדשה שאני מחבר לא יכולה לדלות אור מחיה, וזה הסיבה שיש בזמן האחרון גם הרבה יותר טבעונים בעולם. אוקיי, אז אנחנו ממש לקראת סיום. אני רוצה קודם כל להזכיר למאזינים שלנו, לפני הסיום, שלמיכאל יש השבוע הרצאה בשם חוזה חדש עם עצמך, ביום חמישי בתל אביב, ב-26 השני,
בגן הגפן, בשעה 8. כל הפרטים נמצאים באתר של מיכאל אסדו, אסדו א' ס' א' ד' ו', לא, טעות שלי? לא, אסדו. אסדו טבעוני, א' ס' ד' ו', כי אסדו זה גם על האש. סליחה, טעות שלי. אוקיי, טעות שלי. ממש לסיום, בחצי דקה, לא יותר מזה, תן מסר ככה למאזינים, מסר טוב לחיים, כמו שכל מוריין שלי נותן, משהו ככה כללי לחיים טוב. כללי לחיים טוב זה, אל תרצו לשנות את התסרוקת במראה ואחר כך היא תשתנה אצלכם, כי זה אף פעם לא עובד, כי זה מה שבדרך כלל רובנו עושים, מנסים לשנות את התסרוקת אצל האחר או לשנות אותו, ואולי אחר כך זה ישתנה אצלם. אין כזה. אנחנו חיים על מנת להשתנות ומשתנים על מנת להמשיך לחיות, ואנחנו בוחרים את המראות מסביבנו שיראו לנו זוויות שונות, כי הדבר הכי מרגש בחיים זה לפגוש אותנו. מעולה, מעולה. אז מיכאל, אני רוצה להודות לך, תודה שהגעת אלינו היום, למדנו הרבה הרבה דברים היום. מה קרה לנו? זה השיר אתה רואה, לשנייה אחת. אז כמו שאמרתי, אני רוצה להודות לך, נהננו, למדנו הרבה, תודה גם לך ים, ככה, רגע, ניתן לך את המיקרופון. בבקשה, איך היה לך? כיף מאוד, כן. בשמחה. אז ככה, חברים יקרים, מאזינים יקרים, מחר התוכנית, מחר או מחרתיים תעלה התוכנית שלנו לשידור החוזר באתר של רדיו החיים הטובים. בעלי עסקים שמשפיעים לטובה על אנשים בארץ, בעולם, בכלל, ורוצים להתארח אצלי בתוכנית, מוזמנים לפנות אליי פרטי בפייסבוק שלי, גולן לוי, הבחור עם החולצה הוורודה המכופתרת. ואנחנו נעבור לשיר האחרון שלנו שבחרת, של עידן רפאל חביב, מחכה. בבקשה, ולהתראות. ביי. ביי. שוכבת לידך תנסה להירגע מי כמוני כך איתך אותו חלום משפט מוכר לא עוזב אותי במיוחד אני כאן איתך תמיד מחכה שדה קוצים או שדה קוצנה שוב אני רק אני עומדת יחפה על אדמה חמה ומוכנה מי עולה בטוחה זו אהבה הישנה עד מתי שתורר איך האור שביקבה שומרת על שלך מי כמוני כך איתך אותו חלום משפט מוכר לא עוזב אותי במיוחד אני כאן איתך תמיד מחכה שדה קוצים או שדה קוצנה אני שוב אני על אדמה חמה ומוכנה מוכנה את מוכר לא עוזב אותי במנוחה אני כאן איתך תמיד מחכה שדה קוצים או שדה קוצנה אני שוב אני רק אני עומדת יחפה